חשבתם שבר מצווה זה משחק ילדים? ממש לא. זה עסק רציני לחלוטין. אני כבר לא ילד, אני גדול. ועכשיו שאני מתבגר, אני רוצה הרבה דברים חדשים. קורקינט חשמלי, אופניים חשמליים, בגדים חדשים. אבל הכל עולה כסף. ואין לי גרוש. בעצם, יש לי גרוש. אבל כסף אמיתי. ואם אמרו לי, תעבוד בשטיפת מכוניות. קשה מדי. עשיתי גינון, לא משתלם. 5 שקלים. די, קשה, אין לי כוח. כל הזמן לקצור עצבים. אני לא הולך לחיות מאחור של הגרוש. לא. אני אמצא אוצר. אוצר, אני חייב להתעשר. איפה מוצאים אוצר? צריך ללכת רחוק, לים, למדבר. או לטפס עד השמיים. טוב, אז לקחתי את אבא המסכן לשם בגלל שהאבות תמיד צריכים לבוא עם הילדים שלהם למצוא אוצר. תקשיבו, אני הולך לחפש אוצר. חנת מים! השם הוא אבא טוב והוא תמיד מתפעם כי רואה לי רק את הנקודות הטובות. רואה שאני רוצה להיות טוב רק לא יוצא לי, חסרות לי כל כמה תפילות. קיצר, לא הלך לי כל כך, לא עבד. אז אמרתי, איפה יש אוצר? לאבות אבותינו היה אוצר. אז הלכתי למדבר יהודה. במערות המרגלים ביריחו, אתם יודעים מי? עם מועדון המהרנים הישראלי. וואו. אוקיי, יצלם כאן. במערת 20 רמז מערת המרגלים של ירושלים. לדעת על ההיסטוריה שלנו, על העם שלנו. אנחנו כאן הולכים מתחת למוצר דוק. דוק זה שם יהודי. ארכיטקט דוק שתמרנו. המערה הזאת נקראת מערת אביור. מערת אביור הלוחמים בר כוכבא התחבאו מהרומאים. אמת מים, גדולה, תחשבו. זה כבר, אני חושב להגיד להם. פה מצאו 3 רובים והצעות של בני אדם. זה רואים הוא ממש יחידת האחר. לא נכון. צעירים בשומרי ברצח. אז מה? מגיעים, זה לא מגיעים. אני חושבת שמפעילה את הלב. אבא סתכל את זה עונה. זה צריך פה להגיד את זה לקרוא. לא, הוא נקבר אותנו. אמרו לקרוא. הכי הגיוני זה לקבור אותם כאן. הרגל שלך ורק להתחבר, כן, אז אנחנו נצליח לצאת. לא זה. נגיד, הכיתות מדהים האלה. זה לא עתיק.
דווקא יש מצב שכן. תשאלו מה מצאתי. תשאלו. מצאתי שם קרציית מערות. ברגע שגיליתי שיש שם את הקרצייה הזאת, תפסתי את הרגליים שלי, ברחתי ולא עניינתי שום מוצר ולא נעליים ולא כלום, ואז פתאום עלה לי הברקה. למדינת ישראל יש מלא אוצרות. משרד אוצר שלם. זה גאוני. בערוץ 7 ראיתי שהוא התפטר. אם אני אחליף אותו, אל תגלו לאף אחד. ואני אקח את כל האוצרות. גם שר אוצר צריך אוצר. בדרך היו קשיים והפגנות של השמאל. ואני הייתי נחוש. אוצר. הנה אני בא. חשבתי שהאוצר בהישג ידי, אבל אז קרה משהו מפתיע. רועי, שלום רועי. אתה רוצה להיות שר אוצר? כן. מה אתה מחפש? אוצרות? אוצרות? יש פה אוצרות של רוח. אתה רואה? פה מחפשים אוצרות. זה תלמידי חכמים. ואנחנו לספרים היהודי, המשפחה, היקרה שלך. שם האוצרות האמיתיים. באחריות לעם ישראל, למדינת ישראל, לראשית צמיחת גאולתנו, כמו שהסבא שלך לוקח, כמו שהסבא אבא שלך. אז אתה גדל במשפחה שיש פה הרבה אוצרות, שבמשך הרבה שנים מדעת איפה מחפשים את האוצרות האמיתיים של עם ישראל. ויכול להיות שגם אחד תהיה שר אוצר. מה שחשוב עכשיו אבל רואי, זה שתפתח את הכוחות והיכולות והכישרונות שהקדוש ברוך הוא טבע בך. מה זה בר מצווה בעצם, נכון? המצווה זה להיות ילד גדול. נכון, להיכנס מתחת לאלונקה, לקחת אחריות בדורות נפלאים. כדי לעשות את זה צריך לדעת מי אתה ומה אתה. מה הקדוש ברוך הוא מצפה ממך, והוא מצפה ממך לפעול בהתאם לכוחות והיכולות והכישרונות שהוא טבע בך. אז אני באמת מאחל לך שתשקיע את השנים הקרובות בללמוד ולפתח את הכוחות והיכולות והכישרונות, ולזכור שאתה חייל, שהקדוש ברוך הוא, של עם ישראל, של מדינת ישראל, ואני בטוח עם המשפחה הנפלאה שצמחת בה וגדלת בה, אתה תמצא את האוצרות הכי גדולים שיכולים להיות, ואתה בעצמך, זה מה שחשוב, תהיה אוצר גדול של עם ישראל. מזל טוב להצלחה. האמת שבר מצווה זה להיות חלק מכלל ישראל. אתה הופך מילד, זה מין ישות פרטית, לחלק מכלל, חלק מקולקטיב גדול. ואנחנו שליחים של עם ישראל. איפה בסוף תהיה? האם הקדוש ברוך הוא יוריד אותך להיות תלמיד חכם, מחנך, חקלאי, איש צבא, פוליטיקאי? זה שאלה גדולה, והיא תתאים כנראה למה אתה מוכשר. אין אדם לומד ופועל אלא במקום שבו לבוא חפץ. מה שמתאים לנו. מאותו רגע הכל היה פשוט מאוד. הבנתי שהאוצר לא רחוק, לא מעבר לים, ולא במדבר, קרוב אליי, במקום שאני אוהב, במקום שאוהבים אותי. הלכתי ללמוד על השורשים שלו, כן אני יוצא את האוצר אבא שלי אני אחרי בנותם, אבל בגיל מבוגר, אבל לא מחוץ בבית. רק בבית? הוא מגיע הביתה, הוא אומר, אני אחצי לבנותם, הוא אומר, אותו קריאת שמע, שלי. יחסידים עושים את זה כאילו מפרס, שייך שעושים את זה. רבי יצחק הראילי, אני אחצי שם בנותם, אף אחד לא ידע. רק כשהוא חלה בחולים האחרון, והבנים באו לעזור לו, אז הם מצאו את זה. אז הם גילו את זה. יראה לך אדוני וישמרך עיר אדוני פניו אליך וחונק יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום. שתזכה בעזרת השם לגדול בתורה, להיות בעזרת השם, להפיץ את האור הגדול שלך בעזרת השם כל העולם כולו, מלא בשמחה, מלא באהבה, תהיה תפארת המשפחה, כל נשות לבך ימולאו ותזכה בעזרת השם. זה כמו דוד המלך, אדמוני יפה עיניים, תן יד, תן חיוך.
אבדה הארץ. אז זה כבר פסוק, על מה אבדה הארץ? אז כתוב, על עוזבם את תורתי. שהם עזבו את התורה. אומרים חז"ל, מה זה על עוזבם את תורתי? שלא ברכו בתורה תחילה. לא אמרו ברכת התורה. מאיפה למדו את זה שלא ברכו בתורה? על עוזבם את תורתי. שהם לא עסקו בתורה שלי. תורה הם למדו, אבל לא את התורה שלי. הם לא ברכו בתורה תחילה. וממילא אנחנו הדור ששם מן הגלות. ונראה אנחנו הדור שצריך לתקן את זה. אז יש לנו כישרון מיוחד, שכשאנחנו לומדים תורה, אנחנו עושים את זה מתוך קישור לנותן התורה. וזה יראת שמיים, היראתו שקודמת לחוכמתו. אז עכשיו צריך לברך אותך. זה לברך אותך, שתזכה ליראת שמיים, שיראתך תהיה קודמת לחוכמתך, שתזכה להיות חכם גדול, תלמיד חכם, צדיק ותלמיד חכם, ירא שמיים ותלמיד חכם, וכל מעשיך יהיו עם נועם השם, ויהי נועם השם במעשה ידיך, ותזכה לשמוח בתורה שאתה לומד, דברי תורה עם מתוקים בפיך, ותזכה במהרה באותו פסוק שהוא משלים את מה שאתה אומר בשירת הים, ואמר ביום ההוא, שאנחנו מתקרבים אליו ממש, הנה אלוקינו זה, קיווינו אלוהי ישנו, ונחזור למדרגה של שירת הים כמו שהיה אז. מזל טוב. השם הוא אבא טוב והוא תמיד מתפאר בי, רואה בי רק את הנקודות הטובות, רואה שאני רוצה לי. אני רוצה שתספרי לי איך אני אוכל ללמוד מסבא. נתחיל עם סבא יוסף, נולד בפולין. הוא היה בן אדם מאוד חכם, מאוד חרוץ ומאוד דעתן. גירשו אותם מפולין ואז עברו לרוסיה. בא סבא יוסף, בא לרומא. סבתא אינדה, היא מבוגרת, אני צעיר ובריא, תשאירו אותה פה במחנה, שתשמור על הילדים הקטנים, ואני אצא עם סבא שלמה, אני אעשה לכם עבודה הרבה יותר טובה ממנה. למרות שהוא עוד לא היה בגיל שהיה צריך ללכת לעבוד, והוא יצא לעבוד במקום, בכריתת עצים, במקום סבתא אינדה. הוא היה חרוץ, וככה סבתא אינדה הצליחה לשמור על המשפחה, ונשארה עם האחים הקטנים שלו. והוא יצא כל בוקר שם לכרות עצים ביערות ברוסיה, בקור, בשלג, בכפור. עמד על שלו והצליח, תמיד מה שהוא רצה הוא תמיד הצליח. אחרי המלחמה הוא נפגש עם סבתא רחל. והתחתנו, היה אולם ענק. ומי יהיה החזן? וכל אחד יסתכל אחד על השני, מי יעלה להתפלל בראש השנה. סבא יוסף קם בתור בחור צעיר והיה אולם מלא. וקם, היה לו קול חזק, הוא זכר את כל התפילות, עוד איך שהתפללו בפולין בג'יקי ואצל אבא שלו שם בבית הכנסת. והתפלל במנגינות, ומאז הוא נהיה באמת חזן של ימים נוראים. סבא גבי, הוא היה בן אדם מאיר פנים, ובאמת צעדה כל בוקר, היינו יוצאים מוקדם, היה כבר חושך, הוא היה רואה את כל איש היה בא לפניו, בוקר טוב, מאיר לו פנים, כל האנשים השקופים, אתה יודע מי זה האנשים השקופים? המטאטאי רחובות שאף אחד בכלל לא שם לב אליהם, היה ניגש אליהם. בוקר טוב, כולם היו מחזירים לו, בוקר טוב כזה, באמת היה לו מאור פנים לכולם. הוא היה בן אדם מאוד ישר, מאוד לא אהב שקר, אבל הוא התנהג תמיד ביושר, ואחרי שחגית, אמא שלך כבר התחתנה, אמרתי לסבא גבי, מה יהיה? תמיד חגית הייתה עוזרת לי במטבח, היא הייתה המנקה. אחרי שאני הייתי מבשלת, הייתה נכנסת ומנקה. עכשיו אתה צריך לקחת את התפקיד של חגית. ובאמת הוא נכנס, כל פעם אחרי שאני הייתי מבשלת ומבלגנת את המטבח, הוא היה נכנס, מסדר לי את המטבח למופת. צריך גם כן ללמוד ממנו, מאור פנים שלו, את היושר שלו. הוא אהב את כולם, את זה אתה זוכר אותו עוד טוב, היה קם כל בוקר, קפדן, כל בוקר לתפילה נכון שאני נגיד הייתי נשאר אצלכם ישן, אז כל בוקר מהר אותי היינו הולכים לתפילה בבוקר. כן, נכון. ושנים שהוא היה את הדף היומי אחרי התפילה שנים, הוא אהב מאוד לשיר, מאוד. מה? כל סעודת שבת. כל סעודת שבת, את כל הזמירות, הוא מאוד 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 אהב. הוא גם שמר על המסורת גם של סבא אביגדור, היינו שרים שבת אחד את הזמירות של סבא אביגדור, במנגינות של סבא אביגדור, ושבת אחת את העבנות של סבא יוסף,
והמשכנו עם זה, ובאמת כל הילדים שלנו מכירים את שני המנגינות, כל הנכדים וכל הנינים. זהו, אז אני מאחלת לך באמת מכל הלב שתקבל את התכונות גם של סבא יוסף וגם של סבא גבי, תלך בדרכה. רועי, לאן הגעת עכשיו? ותהיה לי פרנסה, תהיה לי עשירות, ורווקים ורווקות תהיה להם סיווג, תהיה גם רפואה שלמה ובריאות איתנה, חיים יפים מאושרים שנה אחרי שנה. אני אגיד לך כל שמח. כן, איזה כיף. ותמיד יהיה לי אולי זה כשבאתם? כן, יש לנו היום יום תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. מה? זה לא אמיתי. זה אמיתי? אני לא מאמין. מצאתי אותו. היא רוצה! היא רוצה שלי! סוף סוף מצאתי את האוצר שלי! ברכות וקרות עם נפסקים. אדם הנערך. מסכת. מגילה. טוב, ותהיה לי פרנסה, תהיה לי עשירות, ורווקים ורווקות תהיה להם סיווג, תהיה גם רפואה שלמה ובריאות איתנה, חיים יפים מאושרים שנה אחרי שנה. השם יתברך, תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך, תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב, ויהיה לי עוד יותר טוב ועוד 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 יותר טוב, ותמיד יהיה לי רק טוב. טוב, אז ככה שבואי עם ראש כזה, ולא בשומרים האלה. זה רואי ממש כזה. צעירים שרואים. תגיד את זה. לא, אתה לפעמים. אני אציין אותך לסרטון, אתה מפריע לסרטון כל הזמן. כל הזמן מפריע לסרטון. הנה הפקור. לא עף עליך, הוא עף מעליך. פחדו. הלכתי שמחה למצוא אוצר. דניאל, תן חיוך.